הרג האבן, שכנראה זה היה הקבר של הרודית, כדברים מיוחדים שהיו לתקופה הרומית, שככה סימנו קבר, ככה קברו בן אדם לפי האבן הזאת, לפי איתורים האלה. מה מצאו באתר? באתר, חוץ מהאבנים לא מצאו עצמות עם מה שנדע. מצאו את ה... לא. נשברים, אבל... אני יודע שהוא נשדד, אבל זה אולי משהו נשאר. השברים זה הלבנים האלה, זה ממש... נחשבת נשדד. הקבר כביכול היה נראה ככה. למה אתם מתעצבן, גיל? אוקיי, כך הוא היה נראה. חיכו שניהם בכלא. כך הוא היה נראה, ובאמת כשהיהודים הגיעו לקפקופת בר כוכבא, הם השמידו את הכל וגם את הקבר. ובגלל זה לקח כל כך הרבה שנים, כי הכל נהרס. והם הסיקו שזה הקבר בגלל באמת הסוג האיתורים. שמעתי שמצאו ממש כאילו את השברים מתוך הקבר אבן עצמו. השברים שלי. רצו קבר עם השברים של הסרקופג עצמו והניחו בגלל שהוא כל כך התאכזר לכל כך הרבה אנשים דווקא את הקבר הזה ולא טעו שהיו לידו ממש ניצו אז לכן הם הבינו מזה שכנראה זה היה אורבוס וכל כך הרבה אנשים רצו להתנקל לו נכון, זה היה ממש או לשדוד אגב, איך יודעים בכניזה זה היה ממש מה עם הדבש? זאת אומרת שהסרקופג זה המבנה